דובר כמובן שם תקופה, שוב צ'צ'שווילי פטון מצליח לעצור אותו, אלן מהר מהר מוציא את הכדור הזה להובר ששם עוד שתיים, משהו מאוד וליליון מחליפה. עכשיו הובר ינסה לנצל את הקרון שיש לו על פרס וושינגטון ועושה את זה, יפה מאוד. זה מספר שתיים בעדו הובר עוצר, שתי רגליים, קר רוח הובר שלתך, שלשה שלישית של צ'צ'שווילי העונה להובר, יש הרבה יותר שלשה הובר על צ'צ'שווילי הובר חוף לחוף, עוד שתיים של רוי הובר זה מה שאלה צריכה לעשות זהו הובר, אלת רוצה לעשות את זה רגוע, אבל היא צריכה לעשות את זה מהר. ארבע שניות ההתקפה הזאת. הובר לשלוש! איזה סל של רוי הובר! איזה סל גדול של רוי הובר! כן. בחוץ, זוהי גליל עליון.